ארגוב שר שבזי, קפה גיברלטר בכאן תרבות. אז טרב היא מילה מרכזית במוזיקה הערבית, מבטאת את היכולת של יצירה מוזיקלית לקחת את המאזין ולהעביר אותו טרנספורמציה רוחנית, או במילים יותר פשוטות, למסטל אותו. זאת מילה שלקח לי זמן לנסח ככה את התשובה. יש מאמרים שלמים על מה זה טרב, וזה גם שמה של סדרת הרצאות מוזיקליות חדשה שיעביר מנצח התזמורת פירקת אל נור, אריאל כהן, שנמצא איתנו כאן באולפן. מה נשמע אריאל? ברוך הבא. ברוכים הנמצאים. אז איך אתה היית מתרגם את המילה טרב לעברית? האמת שתרגמת את זה ממש טוב. כן, אהבת? כן, טרב זה בעצם התחושה שהמאזין חווה כשהמוזיקה הזאת מתנגנת, והתחושה הזאת זה סוג של מקסום שמכניסה אותו לעולמות אחרים. אנחנו יכולים לראות את זה בקונצרטים של אום כולסום, כן. שאפשר היום בימינו כבר לראות את זה ביוטיוב. אתה רואה את הקהל באווירה שהוא שמע כבר את הבית הראשון, ועוברים לבית השני, הוא מוחא כפיים, הוא רוצה לחזור לבית הראשון, הוא רוצה עוד פעם את הבית הראשון, כי הוא נמצא באותה אווירת הטלאפ של הבית הראשון. כן. תגיד, כמה זמן לוקח לך לתזמורת להכניס את המאזינים למצב הזה? זה בטח לא תוך דקה, אתה יודע, לוקח איזה זמן עד שהמוזיקה מתחילה לחלחל לך לתוך ה... נכון, אבל תראה, אנחנו בעידן שיש צמאון מאוד גדול למוזיקה הזאת. אנשים באים וכבר נקרא לזה דלוקים, רוצים לשמוע את המוזיקה הזאת. תדלקו בבית, אז הם מאוד מהר, מאוד מהר הם נכנסים לאווירה הזאת. אוקיי, אז החלטתם לצאת עם סדרת הרצאות חדשה על שורשיה של המוזיקה הערבית במאה השנה האחרונות, נכון? ספר קצת יותר מה מתוכנן להיות. תראה, הסדרת מפגשים הזאת נולדה בעצם מרעיון של היכרות הרבה יותר מעמיקה עם המוזיקה הקלאסית המזרחית סלש ערבית, איך שלא נרצה לקרוא לזה, בעיקר בגלל שיש הרבה חסרים. אנשים לא יודעים הרבה על המוזיקה הערבית. למוזיקה רואים עוד וקנון, ישר אומרים, זה מוזיקה אנדלוסית, זה מוזיקה, כן. ערבית. יש, כלומר, אתה כמנסח, אתה היית רוצה שאנשים שמגיעים אליכם לקונצרטים, שיהיה להם איזשהו בסיס ככה להבין מה אתם עושים בכלל. נכון, לאו דווקא לקונצרטים שלנו, בכלל להיכרות, אנחנו בעידן שהרבה צעירים לומדים את המוזיקה הזאת. כן. והרבה תופסים עוד ולומדים בכל מיני מסגרות, אם זה באקדמיה ובבתי ספר למוזיקה, למקם ולכל מיני, לכל מיני ז'אנרים של מוזיקה ערבית. אבל הם לא באמת מצליחים להבדיל מה ההבדל בין מוזיקה מתוניס לעיראק, לתימן, למרוקו ולמצרים. רגע. הכל זה מוזיקה בוא בערבית. נעשה, בוא נעשה סימולציה, נעשה ככה כמה דקות מבוא. אוקיי. נסיים בית ספר יסודי לפחות עד סוף, אוקיי. עד סוף הרעיון הזה. בוא נתחיל, אני התלמיד, יש לי כמה שאלות, נתחיל מכיתה א' עד כיתה ו'. בסדר? אז בוא נתחיל בכיתה א'. מה מבחין מבחינה מוזיקלית את המוזיקה הערבית מכל שאר הז'אנרים המוזיקליים שיש בעולם, מהמוזיקה המערבית וכו'? תראה, המבדיל העיקרי, אפשר לומר, יש הרבה מבדילים, אבל המבדיל העיקרי זה היחס בין המלודיה להרמוניה. Okay. במוזיקה מערבית יש הרמוניה נפלאה. בוא אבל... תסביר רגע מה זה הרמוניה. אוקיי, אז המלודיה זה הקו הראשוני של הלחן. זאת אומרת, הבסיס, הצלילים הבסיסיים של המנגינה הבסיסית. ההרמוניה זה בעצם התפקיד שהמנצח או המעבד, ולפעמים גם כותב היצירה, מחליט שבאותו הזמן כלי מסוים מנגן תפקיד מסוים, וכלי אחר מנגן תפקיד שונה. ההרמוניה בין כלים שונים. והחיבור, זאת אומרת, הביצוע של שלושה תפקידים בו זמנית, יוצר מלודיה חדשה בעצם, הרמוניה אחרת. אנחנו מדברים על המספר שלוש. זה יכול להיות שלושה תפקידים בו זמנית, זה יכול להיות חמישה תפקידים בו זמנית. זה הכל תלוי במעבד. אז איך המוזיקה הערבית שונה מהבחינה הזאת? המוזיקה הערבית... לא רק שאין הרמוניה, זה כמעט חטא לעשות הרמוניה. כי המוזיקה הערבית מושתתת על תיאוריה אחרת. והתיאוריה שלה אומרת שאנחנו רוצים לנגן את המלודיה. הקו המלודי של התזמורת ושל הלחן, ובעצם ריבוי הכלים מנגנים את אותו התפקיד. את אותו התפקיד, רק מה? בפרשנות טיפה שונה. אז בעצם יש הרמוניה, אבל זה הרמוניה מסוג אחר לחלוטין. ואם תביא מוזיקה ערבית קלאסית למוזיקאי מערבי, קשה לו לשמוע את זה. הוא שומע רק את הקו המלודי, זה אפילו עלול לשעמם אותו.
כן. אני חייב לארמן את זה איכשהו. תביא למוזיקאי ערבי יצירה קלאסית ערבית שהרמנת אותה, הרסת לו את האווירה, בטלב הוא כבר לא יהיה. אוקיי, אז מכיתה א' אני יוצא עם, עם ההבנה שבמוזיקה מערבית יש הרמוניה ובמוזיקה ערבית אין הרמוניה. בוא נעלה לכיתה ב'. כשאתה אומר מוזיקה ערבית, אתה קושר בעצם אזורים עצומים בגודלם בכדור הארץ, באותה קטגוריה. אז מה בעצם הקשר בין מרוקו, בין מוזיקה ממרוקו למוזיקה מעיראק? תראה, אפילו... תגיד שאין קשר. יש קשר ואין קשר. הקשר הראשוני זה השפה. השפה היא ערבית, אז נכון שבמרוקו ובתוניס יהיה את הלהג האזורי, שהוא מאוד שונה מהלהג של מצרים וסוריה, כן. ועיראק, אבל עדיין זה ערבית. אז זה הקשר הראשוני. מה שלא קשור ביניהם זה המקם, שזה בעצם סולם. תורת הסולם במוזיקה, כן. הערבית, שהיא שונה מתורת הסולם במוזיקה המערבית. במוזיקה המערבית יש את הסולם, איזה אופן טיפול שאני לא אעשה לו, הוא לא ישתנה. במוזיקה הערבית יש סולם, אבל אם אני אעשה לו אופן טיפול מסוים, אני אקרא לו בשם מסוים, אני אעשה באותו הסולם אופן טיפול שונה, אני אקרא לו בשם אחר לחלוטין. ואופן הטיפול בין אותו הסולם במצרים לבין עיראק לבין מרוקו, שונה לחלוטין, לחלוטין. אוקיי, אז את זה צריך לבוא לשמוע בקורס. כיתה ג', שומעים בארץ הרבה את המושג מוזיקה אנדלוסית. מה זה? תראה, מוזיקה אנדלוסית בעצם במקורה זה מוזיקה מחבל אנדלוס, שמושפעת מאוד מאוד ממוזיקת פלמנקו ספרדית, ועד למרוקו, למוזיקת העלה האנדלוסית הקדומה, זאת אומרת המוזיקה הקלאסית של מרוקו, לא המוזיקה המודרנית השעבית שהתפתחה והושפעה, כן. מהמוזיקה הערבית הכללית של מצרים. אז כשהיום אומרים מוזיקה אנדלוסית כאן בארץ, יש לזה משמעות טיפה שונה. כי כל דבר שהוא בעצם, אנחנו, כמו שאמרתי מקודם, אנחנו, לא, זה יותר גרוע. אני רואה עוד וקנון וחליל ודרבוקה, אוטומטית, זה מוזיקה אנדלוסית, זה תזמורת אנדלוסית. כי המושג תזמורת אנדלוסית, מוזיקה אנדלוסית, חדר כל כך טוב פה בארץ שהוא אפיל על דברים אחרים. כן, אז אנחנו מבינים שמכיתה ג', כן, שמוזיקה אנדלוסית זה לא כל דבר שאנחנו שומעים בו צלילים מצפון אפריקה או בכלל, אלא משהו מאוד מאוד ספציפי. נכון. כיתה ד', דיברת על תור הזהב של המוזיקה הערבית במצרים. מה זה ומה הקשר של זה לקולנוע? תראה, תור הזהב של המוזיקה במצרים, ואפשר לקרוא לזה אפילו בכותרת יותר גדולה, תור הזהב של המוזיקה הערבית בכלל, זה בעצם 50 שנה משנות ה-30, זה התחיל, שנות ה-30 של המאה הקודמת, בעצם פריחתם של המלחינים הגדולים במצרים, אם זה מוחמד עבד אל-והאב, ריאד אל-סומבטי, מוחמד אל-עסבגי, פריד אל-אטרש, מוחמד אל-מוגי, והיוצרים הגדולים, שזה עבד אל-חלים חאפז, אום כולסום כמובן, שהם הביאו מוזיקה חדשה. לפניהם היה מוזיקה פולקלוריסטית עממית, כן. כמו שיש מוזיקה שעבית בסוריה, ויש מוזיקה שעבית במרוקו, עממית. הם לקחו את זה למקום יותר גבוה. הם לקחו את זה למקום קלאסי, של 40 דקות יצירה. חלק מהסיפור במצרים זה היה להכניס את המוזיקה הזאת לתוך הקולנוע. עכשיו, מפני שהתרבות המזרחית הערבית אוהבת וצורכת המון מוזיקה, אז זה מעניין לראות את הסרטים משנות ה-30 ו-40. רוב הסיפור שם זה המוזיקה בעצם. המשחק הוא די גרוע, חייב להודות. אפילו אום כולתום ועבד אל-והאב, לטעמי לפחות, בוודאי שהם שיחקו, הם כיכבו כל אחד במספר סרטים, הם היו שחקנים ממש גרועים, אבל הם היו זמרים כל כך טובים, שהמוזיקה שלהם פשוט, היא תפסה את המקום בסרט. טוב, כיתה ה', והיא שאלה קצת יותר מאתגרת בשבילך, מי המלך ומי המלכה של המוזיקה המזרחית בעיניך? אתה מתכוון מזרחית ים תיכונית? מזרחית ערבית. מזרחית ערבית. קלאסית. כן. תראה, אום כולסום ללא ספק זאת המלכה. אוקיי, זה הקהל. וההיסטוריה מוכיחה את זה. היא קיבלה שם, היא קיבלה כינוי של קאוקה בשרק. בכל זאת, כוכב הזמר במזרח התיכון, בעולם הערבי לא משתמשים עם הכינוי הזה לכל דבר. אז ללא ספק אום כולסום זה הקול הנשי הכי גדול שהיה במוזיקה הערבית. לגבי הזמר, אתה מתכוון למלחין או למבצע? המלך. עבד אל-והאב. מוחמד עבד אל-והאב. כי הוא היה גם וגם. כי הוא עשה מהפכה. לא רק שהוא היה גם וגם, הוא פשוט, הוא הפך את כל מה שהיה במוזיקה הערבית לפניו. זאת אומרת, עבד אל-והאב, תחילת הלחנתו, זה פשוט עידן חדש למוזיקה הערבית. אוקיי, אז כיתה ו', כיתה אחרונה
למבוא שלנו, על ההקשר הישראלי. יש בארץ המון מאזינים לז'אנר, והם לא ממש מתעניינים במה שקורה היום במוזיקה הערבית, אלא יותר במה שהיה כשהם היו שם, או ההורים שלהם היו שם, בתקופת תור הזהב היא. א', למה? וב', טוב, תענה על א', אז יש לי שאלה ב'. תראה, אין ספק שיש משהו מעניין במדינת ישראל. אם אנחנו נלך למצרים, ישמעו מוזיקה מצרית. אם אנחנו נלך לסוריה, ישמעו מוזיקה סורית. כן. במדינת ישראל יש איזה בליל מעניין כזה של, של, שההורים שלנו, חלק באו ממרוקו וחלק מעיראק וחלק מתוניס וחלק מלוב, וכל אחד הביא את, את התרבות המוזיקלית שלו לפה. ואנחנו יכולים לראות את זה גם אצל נגנים וזמרים. אוקיי, זה שהנגן הוא יליד מצרים, אבל הוא מנגן גם מוזיקה מרוקאית, והוא מנגן אותה, לדעת לנגן גם את זה. הוא צריך לנגן אותה גם את זה, כי יש לזה, יש לזה ביקוש פה. מה שאין במקומות אחרים, תזמורת טובה ככל שתהיה במצרים, לא תנגן מוזיקה מרוקאית, וזה בסדר גמור. אף אחד לא דורש את זה ממנה. כן. פה תזמורת זוזו מוסה האגדית, כל ישראל, כן. רשות השידור בערבית, כן. נגנה מוזיקה מעיראק ומתוניס, אפילו מתימן. כי היה צורך בזה, היה ביקוש לזה, והחיבור הזה של הקהל הוא להרבה גוונים, כי היום הדור השני והשלישי הם לא גדלו רק על מוזיקה שההורים שלהם שמעו, הם שמעו פה מהשכנים מוזיקה מתימן ומוזיקה מעיראק ומוזיקה מלבנון, והכל מבחינה, יש לזה את הדבר החיובי שהם נחשפו להכל, יש לזה את הדבר השלישי שהכל בעיניהם זה אותו דבר, כן. זה הכל מוזיקה ערבית, והמפגשים האלה באו קצת לעשות סדר. יש שאלה ב', יש אומנים עכשוויים שכן מעניינים לדעתך בעולם הערבי היום? כאן מישראל? לא, בכלל, כל המרחב. בכלל, המוזיקה הקלאסית, אין ספק, המוזיקה הקלאסית הערבית בדעיכה בכל העולם הערבי. אם אנחנו נפתח עכשיו טלוויזיה במצרים, סביר יותר להניח שנראה קטע של ננסי אג'רם, שיר של ננסי אג'רם, פופ ערבי. שהיא, בוא נגיד, המקבילה של שרית חדד, נגיד? כן. ככה לסדר את האוזן. רק לדעתי פחות טובה ממנה. באמת? אוקיי. ככה אני חושב. אנחנו נראה קטע של ננסי אג'רם, ולא נשמע פריד אל אטרש. כי העידן הזה לאט לאט הולך ונעלם. שירים קצרים וזה. כן, שירים קצרים, פופ, הרבה ויזואליות. אז אתה אומר שום דבר שהיית ממליץ עכשיו, לכו חפשו את... לא, יש דברים, לפעמים אנחנו נפגשים, כן דברים חדישים שכן מעניינים. קדם סהר וכל מיני אומנים סבר רובאי, אבל עדיין זה לא זה. כמו שאמרנו, תור הזהב של המוזיקה הערבית היה נגמר, ויש בודדים שעדיין אוהבים אותו ומנסים להחיות אותו איכשהו. טוב, סיימנו בית ספר יסודי, אז אנחנו מזמינים אתכם לסדרה, לעלות קומה וללמוד, להרחיב הרבה יותר יחד עם אריאל כהן, המנהל המוזיקלי של תזמורת פירקת אל נור. זה קורה במוזיאון לאומנות האסלאם, נכון? נכון, בירושלים. אוקיי, תודה רבה. תודה לך, אופיר.